קצת פנים. 2 קשריים. קשריים. אוקיי, דבר איתי. חם הילד, הולך לגזרה אחורית. יופי, פר צעיר. מעיס ל-500, שמור עליו. שים לב, נמוך 2, 200 חיצוני. תהפוך אותי בזמן. שמה. עכשיו. אלי. אוקיי, קשר עליי. נשפך. יופי, עכשיו. עכשיו תחזיק חזק. חרא, קרוב מדי לטיל, הולך לתותח. ברגע הוא מקבל פוסטר למזכרת. 400 מטר סוגר, שים לב לגובה, הוא על הרצפה. אוקיי, עכשיו תחייך יפה. מה זה? מטורף! איבדתי אותו. 2 קשריים. 2 סומך. מה הוא עושה? עמי, שבור! עושה לי! למה אני עוד פעם לבד? למה אתה שותק? הוא גם הילד שלך. זהו, שהוא כבר לא כל כך ילד. בשבילי הוא ילד. אני לא מוכנה לחיות עוד פעם בפחד כל יום שהנה אני מקבלת את הטלפון. מספיק זמן חייתי ככה. תראי, לצבא הוא ילך בכל מקרה, אין מה לעשות, זה גיא. לפחות שיהיה במקום שיוכל למצות את עצמו, שיהיה חלק ממשהו. חלק ממה? ממשפחת חיל האוויר? המשפחה הנפלאה שסובבה לך את הגב כשהיית על הקרשים? שנותנת לך לסחוב את התיק הזה 15 שנה? ובגללה אנחנו כאן? חלק מזה אתה רוצה שהוא יהיה? אני לא רוצה לשמוע יותר במשפחת חיל האוויר. נמאס לי מזה, המשפחה שלי זה אתה, גיא ואני. אני מבין אותך. אבל את לא יכולה כל הזמן להאשים את כל חיל האוויר. אני יכולה להאשים את מי שאני רוצה. זאת הזכות שלי, אני הבחתי אותה ביושר. אנחנו נתנו לחיל האוויר מספיק, אני נתתי מספיק ואני לא מוכנה לתת יותר. זה קצת אגואיסטי להגיד עכשיו לילד שהוא לא יכול ללכת לקורס טייס בגלל שאבא. אתה אל תדבר איתי על אגואיזם. אני עזבתי הכל, את התוכניות שלי, את החברים שלי, את הלימודים שלי, בשביל מה? כדי שאתה תשב כאן, תרחם על עצמך, תחלום חלומות בזמן שאני קוראת את התחת כל היום. מה קרה? היי. היי. כבר שבועיים לא שמעתי אתכם מתווכחים על זה. גיא. Yes, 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 yes! I like it. קבלתי לגיבוש! נו, שירה, תזיז את התחת לך כבר. בנדה, סתום את הפה, אני בכלל לא הייתי אמורה להיות פה עכשיו. סתום את הפה. ויקי אולי במקום לצחוק עליי, לבוא לעזור לי קצת. כן. איזה גרעין.
מו 7. נו, יאללה כבר! בסדר, בסדר. הופה, סחה לזולה. מיקי, יש לך מכתב, חיל אוויר. חיל אוויר? זה בדרך כלל המשפחות השכולות, אתה יכול לזרוק את זה לפח. חיל האוויר שמח להודיע לך שעברת את המבדקים לקורס טייס ואינך מוזמן לגיבוש שיתקיים בתאריך. וואו. מיקי, לא יודעת שאתה כזה מוכשר. תודה. פעם הבאה. רוצים להשתפר אמא. פעם הבאה. נורית. כן. נראה את המכתב. זה בשבילך. מזל טוב, חמודי. ידעתי שלא תחזר. חכה הבאה בגיבוש אפילו 50%. תביא לי 5 מיניות פתוח. במקום לפנק אותי כשאני חוזרת מהצבא, אתה רק מטנף לי את הבגדים. אם תמשיכי לילל, לא תקבלי את המכתב שהגיע מחיל אוויר. לא נכון. כן. תביא לי את 5 מיניות. נו. מה נו? עשינו את זה. עשינו את זה. איזה יופי. יופי, להניע, סטופ, להניע, קדימה. כל הכבוד, יופי, זריקה טובה. קדימה. סולי. נמשיך, לא לעצור. מה קורה? בסדר? יש לי פה משהו בשבילך. תביא. זהו שיר מאוד עצוב, הנושא כזה כאוב, אם תשים... אמא, איפה אבא? הוא אמר שהוא יחליף אותי. דן, הפסדת בהתערבות, תנקה. אז אני לא מתערב איתכם יותר, זהו. לא מתערב, לא מקבל. לא מקבל מה? לכבוד דן אנגלמן. מה זה, מכתב של חיל האוויר? מה זה, בדיחה? תפתח. רגע. מה זה פה? אינך מוזמן לגיבוש לקראת קורס טייס של חיל האוויר. אמא, הם רוצים שאני אהיה טייס. טוב, לפני שאתה נהיה לי טייס, תגמור לנקות את האוטו גם מבפנים. נו, אמא! סוגר, שים לב לגובה, הוא על הרצפה. אוקיי, עכשיו לחייך יפה. מה זה? מה? מטורף! איבדתי אותו. 2 קשר עין. 2 איך שומע? מה הוא עושה? עמי, שבור! שבור, סטדי! שבור! חיפשתי למעלה פנס ומצאתי את זה בארגז. מה זה? זה מזכרת. הטיסה האחרונה שלי בטייסת. שלום, אני דן אנגלמן, זו המצלמה שלי, תעשו היכרות. בסך הכל התערבתי עם אבא שלי שאני לא עובר את המבדקים לקורס טייס והפסדתי. עכשיו אני מתערב איתו שאני לא עובר גיבוש.
נראה. בינתיים אני מצלם סרט. קוראים לסרט איך עפתי מקורס טייס. זה יהיה סרט קצר. יש לכן 2 דקות בדיוק להעביר את עצמכן ואת האוהל הזה 100 מטר צפונה. זוז! לאסוף אותם מהרמה. ברגע שאני שורק אתם רצים עד למטה, טסים בחזרה למעלה. 4 ראשונים שמגיעים מרימים אלוקה על גובה כתפיים, יורדים איתה למטה, חוזרים חזרה, מניחים וממשיכים בתענוג הזה עד הרגע שאני שורק שוב. ליפסטיק? בטח. חבר קצת לנשיות שלנו. נשיות בבית. בנשיות זה איפה אנחנו. הלכת למרפאה? השתגעת, אתם חושבים כל מי שהולך להתבכיין. אבל אחותי יש לך שברי הליכה. שטויות, עוד יומיים נחזיק מעמד. הלו גרלס, שלום. הלו בויז. נו, איך הולך? כמו לך, קצת יותר קל. או, איזה הבחנה, יש לך בעיה עם זה? לא לי, לחיל האוויר יש בעיה. בן כמה אתה? 18.5. זה לא קצת צעיר מדי בחיל האוויר בשביל להיות הדובר? צעיר זה עניין של תחושה. רן צור, נעים מאוד. תמר אלמוג, 20 חודשיים. לא בתחושה, בתעודת זהות. אבל אישית, אין לי בעיה עם זה שמקבלים ילדים לגיבוש טייס. הכניס קצת עניין, לא? לא. הופה, גם יפה, גם מופע. תגיד לי, אתה חושב שהיא נושכת כמו שהיא נובחת? למה שלא תבדוק בעצמך, גיבור? יאללה. היינו נשארות לפטפט איתכם כל היום, אבל יש לנו גיבוש לעבור. לזוז, לצד שני! אחת, 2, 3, 4, 5. מה קורה מושון? לא שאני לא יכול. תתאמץ! לא יכול. לאן אתה חושב שאתה הולך? חבר'ה, שיהיה לכם בהצלחה. אולי להמשיך. 5! דיר בלה. 6! 7! מצב 2 כולם. עוד מישהו רוצה לפרוש פה? אני לא יכול יותר בן אדם, אני לא יכול, אני אצלצל. זה לא בשבילי, אני אומר לך, אני לא יכול יותר. שוחררים כולם. אחריך, פדלה. Ladies first. הבנתי. טוב, שנעשה את זה מעניין? שוט. המפסיד לוקח את השמירה של השני גם. You bet. כשככה אני תכף נרדם. 1. טוב, תבקש לפחות 2 שמירות רצופות, שלא תצטרך לקום פעמיים. No sweat, bro. ממילא אני בג'ט-לג. וואה? באת מהמזרח, פדלה? לא, באתי מהבית. מהבית? מנהטן. מנהטן? באת עד לפה בשביל זה? אתה לא בדיוק יושב בבית. לא. אבל זה יתוקן בקרוב. הולך הביתה? לא. חוזר לצבא. לצבא? כן. מה זאת אומרת? נחל, קרבי, אתה יודע. נחל זה קיבוץ, לא? גם. אז מה בדיוק אתה עושה פה? שאלה מצוינת. אני מיקי. גיא. אני הולך להקריא את רשימת האנשים לפי סדר האלף-בית. אחרי כל שם, אני אגיד אם הוא עבר או לא עבר את הגיבוש. אני רק רוצה להבהיר שיש נתונים מאוד ספציפיים לגבי ההתאמה לקורס טייס. וכל מי שנמצא כאן בלי יוצא מן הכלל, הוא בעל נתונים אישיים גבוהים מאוד ופוטנציאל להתקבל ליחידות המובחרות בצה"ל. אנגלמן דן, עבר. אדרי שאול, עבר.
דרור אריק, לא עבר. גבע עידו, עבר. רודי צירלין, עבר. רן צור, עבר. זרביב יצחק, לא עבר. פלט גיא, עבר. אלמוג תמר, עברה. אלכסנדרה אלוני, עברה. אור תחכמוני, לא עברה. הילה קרמן, עברה. לפני כמה שבועות הגעתם לכאן ב-12 אוטובוסים. היום בעוד 3 שנים, קורס 235 ייכנס כולו לאוטובוס אחד בישיבה. איך זה עובד? יש אנשים שפשוט לא מתאימים, אין מה לעשות. אבל גם מי שמתאים, זה לא מספיק. מי שלא באמת רוצה, אין לו מה לחפש כאן. מי שהגיע למקום הזה בגלל שהוא חושב שהוא נראה טוב במעיל, במשקפיים, או שבעזרת כנפיים יצליח לתפוס בחורות או בחורים, אין לו מה לעשות בבית ספר לטיסה. זה לא מקום כדי להעביר את הצבא בכיף, להכיר חבר'ה. קורס טייס הוא הקורס הארוך ביותר בצבא, הקורס הקשה ביותר בצבא. במהלך 3 השנים הקרובות אתם תראו לנו יום-יום שאתם מאוד מאוד רוצים. אנחנו מבחינתנו נבדוק אם אתם יכולים. טוב. אז עכשיו אנחנו מתחילים את השלב הראשון של הקורס, שלב המכין. זה שלב של מטבחים, שמירות, עבודות רסה, כל מיני שטויות. ויש גם 15 טיסות בפייפר, שבסופם קובעים מי ממשיך ומי לא. נראה לי סיום יפה לסרט שלי. אוי, הנה תמר. מאיזה מושב את, תמי? עוד פעם תקרא לי תמי, אני אשבור לך את הפרצוף. אני אשבור לך את הפרצוף. אני רצינית. תמר לומד תגרוף תאילנדי, אז יישאר בינינו תמר. אוי, הנה חבר שלי, השריף של אופקים. אלי חדק, אתה יודע שעוד 5 דקות צריכות באודיטוריום. שאול הוא מאופקים, והוא נמצא כאן במסגרת אפליה מתקנת. תגיד, ראו משהו שהאף שלך הסתיר הכל? אודי הוא חניך תורן, והוא מאוד מאוד רציני. אבל הוא לא יהיה טייס קרב, כי הוא לא טס בשבת. מפקד, חכה שנייה, חכה רגע, אנחנו רוצים לשאול אותך משהו. תגיד לנו, מאיזה חיל אתה בדיוק? אני יכול לגלות לך, אבל אז אני צריך להרוג אותך. עידו הוא קצין, אשכרה סגן, והוא שושואיסט ויש לו הומור של שושואיסטים. סודי ביותר. הנה מיקי ומוסקו, הקיבוצניקים. הביאו אתכם בשביל הסטטיסטיקה, אה? כן, תודה. אמא של מוסקו מביאה חבילות שחבל על הזמן. ממה? אבל מיקי הוא קיבוצניק מהזן הקרבי. כל הזמן מאיים שהוא עוזב וחוזר לנחל. מאיים, אתה תקוע כאן איתנו. זה, ראיתי את אבא שלו מביא אותו ב-BMW סדרה 7 סוף הדרך. הוא לא מדבר הרבה, אז עוד לא קלטתי את השם שלו. את הנעליים יש למרוח בשכבה עבה של משחה, לתת לה להתייבש במשך כמה דקות, ואז להבריק עם המברשת. לכל פרח טייס יהיו תמיד, ואני מתכוון תמיד, זוג נעליים נוספות שיצוחצחו ויוברקו גם הן. ההצדעה. קדימה. כפתור התנעה לחץ. גיא, אתה שומע אותי? כן, המפקד. קוראים לי דובי. המפקד נשאר על הקרקע, אוקיי? אוקיי. יופי, תבקש להתיישר. 888, רשות להתיישר. 888, רשאי. מה אחרי זה, גיא? עכשיו כשמתיישרים, מצפן לכיוון המסלול 28, שעון משולש מול מחוג הדקות, וכשמתיישרים אני מבקש 888, רשות להמראה. יפה.
אתה לוקח? אני לוקח. זה מעט גבוה, תקדים מצב. זהו, תציף, עוד קצת הצפה. תיק לבטן. יופי, פלט, היה מצוין. אף הרם, 2 לאחור, סלד 2400, אף במצב. מה, איך? Unfucking-believable, man. בוא נראה לחוויה הכי מדליקה בחיי שלך. דן, אתה בסדר? מה קורה, אנחנו ממשיכים? בטח. אוקיי, היישוב העגול זה סעד. מינה שמאלית של אזור דוד. אנחנו נכנסים אליו ומבצעים הקפה לפי התרגולות שלמדנו. בודקים, ימין נקי, אף נקי, שמאל נקי. ואני נקי. זה לא כתוב בבדח, אבל מניסיון מומלץ בחום להמר עם עיניים פקוחות. מיקי, צריך להתחיל עם ההשכמות. בוקר טוב. אין בעד מה. אני אוהב לשמוע את הקול שלהם על הבוקר. תהיה קצת יותר יצירתי, אולי תשיג איזה זיון. זרוק מספר. 6375. בוקר טוב, השכמה. תן מספר אחר. 3369. הלו? שלום, בוקר טוב, אני מצטער על ההפרעה, אבל את פשוט זכית בהגרלה הגדולה. במה? זה מין מבצע כזה, שכל בוקר עולה מספר טלפון אחר בגורל, וזוכה בהשכמה מיוחדת. זה מין כזה במסגרת שיפור התנאים בבסיס. נו, אז מה עכשיו? Oh, what a beautiful morning, oh, what a beautiful day. I have a wonderful feeling, everything's going my way. נו מה, זהו זה? השלב השני זה שאת צריכה לתת לי פה את השם שלך, אני חייב את זה לצורכי תיעוד, את יודעת, הוראות של מפקד הבסיס, או את יודעת איך זה. נעמה. נעמה. אז מה השלב השני? השלב השלישי, כולל מסאז' בכפות הרגליים וארוחת בוקר. תגידי לי איפה את נמצאת, אז איך שאני גומר פה, אני בא מיד אלייך. תודה על ההשכמה. שמירה נעימה. סגור. מגורי בנות, חדר 43, ארוחת בוקר עליה. לך שקרן מניאק. מה היעדים שלך לגיחה? היעדים שלי הם שמירת מצב אף בתרגילים, והשילוב שלהם בשיטת עבודה, וחשיבה קדימה כל הזמן. אוקיי, תזכרי ביצועים, זה לדעת מה המכשיר הדומיננטי. נתונים. לחשוב על התרגיל הבא, והדבר העיקרי זה להסתכל עליו. מבט קדימה כל הזמן. אוקיי? כן. יאללה, את לוקחת. אני לוקחת. תיקון 030, גובה 3,150. 3,100. 3,000. נו, אז מה עושים? מתקנים, מהירות בסדר, אני אפתח מנוע. אוקיי, תנסי. מעבר משרב אופקית להנחה, מנוס 1,500 זה מתחת לגבול האזור. תמר, תדעת מה, תרדי ל-1900. אוקיי, גובה 2,900, מצב אף בסדר. מנוע, אני פותחת ל-2,300 צלד. כיוון 210, וגובה 1,950. 1,950 זה לא 1,900. נכון, קיבלתי, מתקנת ל-1,900.
יודע אם נחיתה זה בסיליבוס של טיסה 13? מה פתאום נחיתה? אנחנו בכלל לא אומרים לנחות היום. אז כנראה באמת שהסרגל של בנות שונה. חייל, כן, המפקדת. לא שכחת משהו? לא, המפקדת? אתה בטוח שלא חסר עליך כלום? פשוט הלכתי פה לשירותים. תוך דקה וחצי, עם מג ואפוד. מחכה לי ליד המדרגות, זה ברור? כן, המפקדת. אפשר לקבל הערכה לשירות. אמרתי זוז. יוצא להם הרוח, דלק שמאל מלא, ימין חצי, כיוון 280, מכשירי מנוע במגבלות. אוקיי, מספר 1 לנחיתה. אוקיי, אני לוקח. אני יכול אולי לנסות להנחית? אבוב, אל תקפוץ מעל הפופיק, אני לוקח. יש לך 3.5 שניות איחור. זוז! זרי נעמה! אתה רוצה שאתה עוקף פרח? נעמה! Oh, what a beautiful morning, oh, what a beautiful day. Everything's going my way. מה הקטע? שלום בנות. היי! אוקיי, גרוס. יש לך זמן לשיר, אה? אין בעיות. נשיר ביחד. יש לך 15 שניות. זוז! הסיבוב הזה בשבילך. אני מעדיפה פרחים. תודה. גרוס, עד להודעה חדשה, אתה צמוד למג. אתה הולך איתו לאכול, לישון, לשירותים, לכל מקום. זה ברור לך? כן, המפקדת. לא מבצעים תרגיל של שינוי מהירות באמצע האזור, זה תרגיל ארוך שדורש התארגנות. בלי שום קשר לזה, ההחלטה לבצע פנייה חדה במהירות נמוכה היא שגויה. אני עצרתי אותך באמצע כי המטוס היה מגיע להזדקרות. כן, אבל אתה צודק, פשוט לא שמתי לב שאני לא אספיק לסיים את התרגיל, ונלחצתי. מה שעושים במקרה כזה, פותחים מנוע, מבצעים עוד פניית ניקוי אחת והכל מסתדר. אנחנו לא פותרים בעיה על ידי זה שאנחנו יוצרים בעיה אחרת יותר גדולה, אוקיי? כן, אבל כשנלחצתי ולא שמתי לב לאזור, פשוט איבדתי מהירות, אתה מבין? זה בא לי ביחד. כן. תראי, אין לך מה להילחץ. כמו עשית את התרגיל בסדר גמור, את צריכה פשוט לנסות להקדים את המטוס ולא להיגרר אחריו. כל הזמן לחשוב קדימה. אוקיי? היי. היי. נו, איך היה? על הפנים. מה קרה? סתם חרא. גם לא הרגשתי טוב, וגם נכנסתי לפאניקה איומה. לא זיהיתי אף ישוב, ושכחתי דברים בבדח, ופתאום המדריך... מה את מקשקשת? את לא היית אמורה להטיס את המטוס היום. היית אמורה ליהנות. כן, אבל אתה יודע מה, קודם כל בכלל לא נהניתי, הייתי לחוצה נורא, הרגשתי כאילו שזה לא מתאים לי. יוני, אני פשוט לא חושבת שאני אוכל להיות מתישהו לבד למעלה. פשוט גדול עליי. חי, חילה, אף אחד לא נולד טייס. זה בא עם הזמן, לומדים, מתרגלים. את לא יכולה לצפות מעצמך להיות טייסת אחרי טיסה אחת. אין לך גם להיות לחוצה. הם לא בוחנים אותנו עכשיו. הם רק מלמדים אותנו את היסודות, כדי לראות אם אנחנו בכיוון בכלל. לך קל לדבר. אתה פשוט נולדת לזה. הלוואי והיה לי חצי מהביטחון שלך. אפילו רבע, משהו. בואי, תגיעי פה. תגיעי פה. ככה דופק לב של מישהו עם ביטחון עצמי גבוה. מרגיש כמו איזה ילד בכיתה ד' עכשיו. אני יכול להציע לך חברות? תקשיב.
אנחנו מנסים לתפוס כבר 3 ימים חוליה שיורה על מכוניות אזרחיות ליד רפיח. כל לילה אנחנו שוכבים במערב, אבל זה נראה שדווקא עכשיו המחבלים יצאו לחופשה. החבר'ה פה חמים על ההדק ומחכים להזדמנות לתפוס את הזונות ולכסח אותם. אתה מבין? ואנחנו מאמלנים חולצות ושוטפים סירים במטבח. טוב, חכה, אתה רק בהתחלה? ולמה לחכות? שאני אעוף בטיסות ואחר כך אני הג'ופניק? אתה תמיד יכול לחזור לנחל, לא? בסדר, אבל בינתיים אני פה, הם שוכבים במערב וקצת נשבר לי הזין מזה. מה זה? אני מוצמד לזה. תצמד אליו בסוף התורנות, לא אצלי. אתה ואתה, חדר זבל עליון. זוז! תיגשו שם ליואל. אתה, סכו"ם בשרי וחלבי. שם. זוז! שתיכם, ואתה. פינוי פתלת. חכו לי שמה. זוז! לאן אתה חושב שאתה הולך? תראה, אני לא רציתי לפני כולם, אבל אני פה בטעות, אני לא טירון, אני קצין, סגל. סליחה, מפקד? לא ידעתי. זה בסדר. בוא אחריי. יש לי משהו מיוחד לקצין. קדימה, תתחיל לשפשל. פרח. אבל... עכשיו, קצין עלק. חכה רגע, גיא. רגע. ביס? לא, שנייה, זה החבר'ה שלי ברפיח. מה, זה הייתה לפני שבוע, לא? מרגיש כאילו ישנתי בזבל יומיים. אני חייב להתקשר. דבר מחר עם המקי, תצטדר לך משהו. שום מחר, אם זה מישהו מהחבר'ה שלי, אני רוצה לדעת היום. אסור לנו לטפן, אתה יודע את זה. לא. יש לך טלקארד? לא, אין לי טלקארד, לא יודע מה זה, אבל קח את זה. מה זה קח את זה? מה, זה נראה לך ניו יורק? פה אי אפשר להתקשר עם זה. צריך טלקארד. Welcome to the Middle East. טוב, תיגש למעל, אם ישאלו איפה אני, תגיד שאני בשירותים. לאן אתה חושב שאתה הולך? יש לי רעיון מאיפה להתקשר. מה השתגעת? אסור לנו להיכנס לשם. לשכה שלום. כן? לא, הוא לא פה. מי מבקש? בסדר, אני אמסור לו. ביי, שלום. כן? שלום נעמה. משקיעים היצירתי. כן, נעים מאוד, אני מיקי. וזה גיא. היי. מה, נמאס לכם להיות בקורס? בפוקס המבס לפה. לא נמאס, אני סתם נגרר אחריו. אני חייב לעשות טלפון, יש לכם פה קו חוץ? בטח שיש לנו קו חוץ, אבל אתם מה זה מסתבכים? ומסבכים אותי גם. האמת שחברים שלנו נפגעו בשטחים, והוא רק רוצה לברר מה קרה להם, אז... טוב, אבל זריז. בסדר, אבל תשים את התותח הזה בצד, בבקשה. ואתה תשים לב שאף אחד לא מגיע. מה אני אעשה לקו חוץ? תודה. הלו? מנש, מה המצב? זה מיקי. מה קורה? לא, אני קראתי בעיתון. מה עם אריק? מצוין. לא, אצלי הכל בסדר, סתם, מתעסקים בו בשטויות. מה פה את בטאפ של הפירמיד, אה? לא, אני מתייקת טפסים בטאפ של הפירמיד. בכל מקרה, תמסור להם החלמה מהירה ושיהיו בריאים. אבל הייתי מתחלפת אתכם, תאמין לי. נו, אז למה לא? אוקיי. יש לי בעיות בברכיים, אז שאני... סליחה רגע שאני מפריע לך, אבל שתי חרבות אחת על השנייה, איזה דרגה אמרנו זה? לא, אני חייב לסיים. מיקי. טוב, תשמע, מה בספה? חייב לזה.
נעמה. אני רואה שכמות המעריצים שלך גדלה. אני חשבתי שסיימת להיום. יש לי עוד כמה דברים לשבת עליהם. נעמה? תן לי בבקשה קפה. מיד. ביי. תודה. אוקיי, קבע לי מנוע, קודם כל שדה לנחיתה, לא, קודם כל מכלי דלק, בודק מכלי דלק, אוקיי, מהירות מתקן ל-70, גובה, לא, קודם שדה לנחיתה. גרוס, תעבוד מסודר, תעבוד מסודר מההתחלה, פעולות מיידיות. אוקיי, פעולות מיידיות, מהירות מתקן ל-70, הייתי בודק קשר, בעצם, לא, קודם מהיד. אוקיי, גרוס, אני לוקח. אתה לוקח. אתה פשוט נכנס ללחץ, מאבד עשתונות והכל מתבלבל לך. המון פספוסים. אני באתי לדווח רנן, לעבור מנשיקה לאופקית, אז הורדתי את הסטיק לא יודע, לא קיזזתי נכון. תראה, גם שכחת להפעיל מהיד. כן, וגם לא קיזזתי נכון. זה הכל עניין של לחץ. תאמין לי, יש לנו עוד 2 טיסות. תצא מהלחץ, הכל יהיה בסדר. אתה תזכור, תירגע והכל יזרום לך. הבנת אותי, גרוס? כן. אחי, לילך יש לנו לראות סרט. וואלה? יוני, התחמון הזה שכנע אותה. איזה סרט? משהו מישל פייפר. יאללה, בוא כבר, נו, מה זה משנה? לעבר קצת הראש מכל הלימודים האלה. איפה אני תקוע מחומר בפיזיקה? נראה לי אני לא עובר את המבחן מחר. שנשאר לעזור לך, אחי? תסתכל עליי. לא, בסדר. בטוח? כן, לך תן לי. כשנגמר הסרט אני יושב איתך, תודה, אח שלי. וואלה, בן אדם לחוץ אש, מעדיף ללמוד פיזיקה. רגע, מה, הוא לא בא? לא. מה? לא רוצה להיות בלעדיו. אני אדבר איתו, אוקיי? תביא אותו. טוב, אני אדבר. אנחנו עם מישל בקולנוע? הוא עם הפופקורן, אוקיי? עם הפופקורן. טוב. אחי, מה נהיה? נהיה ברוך נהיה. בוא תנקה את הראש קצת, זה ישחרר אותך. בסדר, ראש שלי נקי לגמרי, תאמין, יאללה, שחיף. טוס לי מהעיניים, שלום, אל תפריע לי. כן, בסדר. אתה הולך עוד לשלם על זה, חכה. מה אתה עושה? שב פה בן אדם ותתחיל להתרכז. למה היית יושב בכיתה במקום לשחק כדורסל כל היום? היינו עכשיו רואים סרט, אוכלים פופקורן. בסדר, אני מסתדר, תודה רבה. בסדר, אני מסתדר, תודה רבה. חוץ מזה יש לי עוד מסעות על הראש. מי לפי דעתך יסחוב להתאמן קוף, אה? בסדר, נו, מומנטים? מומנטים. יפה, אתה רושם? לכל מי שהקשיב והבין את השיעורים, לא צריכה להיות שום בעיה. אין כאן שום דבר חדש. אני רק מזכירה לכם, אתם לא בתיכון. זה מבחן של כבוד. יש שאלות? אפשר להפוך דפים. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. דוס. אודי, של החמש. בואנה, תפסיק כבר, מה אתה גנוב? אודי, קום וצא החוצה. אבל לא עשיתי כלום. אני ראיתי בדיוק מה לא עשית. קום וצא החוצה. לא עשיתי שום דבר, נו, היה פה רעש, ניסיתי להשתיק. צא וחכה לי מחוץ לכיתה, עכשיו.
יש לכם עוד 2 דקות בדיוק. יאללה. אתה יודע מה היינו עושים לעידו בגרעין על דבר כזה? מה? היינו קושרים אותו בחורשה, משאירים אותו שם כל הלילה ודופקים לו מכות גם לפני זה, והמפקדים לא היו אומרים על זה כלום. נו, אז? מה נו אז? פה כל אחד דואג לתחת של עצמו. אתה קולט שאודי עף מהקורס על כלום? על שום דבר, ואנחנו פה מגעצים את החולצות שלנו? מה אתה רוצה, שנעמוד בחוץ עם שלטי מחאה? לא יודע, אני מרגיש מאוד חרא עם העניין הזה. לך תפוק לו מכות אז, מה העניין? כמה זמן נשאר? 3 דקות, נו. יאללה. חבר'ה, יותר מהר, נו. כרמלי, יש לך שנייה? שנייה, יש לי מסדר. תראה, הבנתי שאתם הולכים להדיח את אודי צירלינג. יש לי תחושה שזה לא בסדר. אני מכירה את החניך. נוצרה שם סיטואציה שהוא הסתובב שלא באשמתו. אני יודעת את זה בוודאות, אבל לא יכולתי להוכיח ולא יכולתי להעלים עין, כי זה היה משדר מסר לא נכון. חשבתי לזרוק כמה מילים, אפילו שזה לא בתחום. את פעלת נכון, רומי, את לא צריכה להרגיש אשמה. הם נמצאים בשלב מוקדם מאוד של הקורס, אני לא מאפס אותם עכשיו. הרבה חניכים יימדו בשלבים קריטיים יותר. 2! שב! מפקד, קורס 235, מוכן לפקודתך, מפקד. חופשי. מוכן לטיסות? כן, המפקד. פתח לפני נחיתה, זוכר? נא להדק חגורות, לנעול את המגשים במצב עליון וליישר את גב המושב. אני מבין שאתה רוצה להיות טייס באל על. מפקד, יותר חשבתי בקטע של דייל, אבל אמרו לי שיש שם קריטריונים למראה חיצוני. גרוס! כן, המפקד. הכל בסדר, גרוס? בסדר גמור, המפקד. אתה עדיין בקיבוץ? כן. איך אתה מרגיש, גרוס? בסדר גמור. חופשי. תגידי, גרוס ופלד חברים? כן. חברים טובים. למה? לא יאמן. מפקד, כן? יכול להגיד משהו בקשר לאודי צירלין? אחרי המסדר פלד. כן, מפקד. שב! שאול אדרי נכשל במבחן. הוא יישאר בבסיס, ילמד טוב טוב את החומר ויגש למבחן חוזר. לא קרה שום דבר. לעומת זאת, מי שהעתיק במבחן יפסיק את השתתפותו בקורס. אודי צירלין יבלה 3 ימים במעצר, ולאחר מכן יחזור לקורס. מחמת הספק החלטתי לתת לו הזדמנות שנייה. אני יכול רק להגיד לכם דבר אחד, שאם יש כאן שפן שבגללו אודי חטף את העונש, הוא לא יעמוד על מגרש המסדרים. אנחנו בטיסה מעל יישובי שרשרת. הנה אפשר לראות בקצה הצפוני-מערבי של נתיבות, אפשר לראות שם את הקבר של הבבא סאלי. לא, זה לא הקבר.
לדעתי זה הקבר, זה יוצא ממש בקצה של נתיבות, ההוא עם הכיפה הלבנה, הנה T של תקומה גם. אתה יודע מה, אתה צודק, זה T של תקומה, אבל זה לא הקבר. הקבר זה השלישי מימין. אני יכול לעשות סיבוב אחד? בשביל מה, זה קשור לשיעור? אני רוצה להראות לך משהו. אוקיי, רשאי. אוקיי, דרך צד שמאל, ימין נקי, אף בסדר, שמאל נקי. אתה רואה מצד שמאל לקבר על הגבעה, שם יש כתובת מאבנים? כפרים 2000? כן. את זה אני והחניכים שלי עשינו לפני שנה. אוקיי, אדריק, 1-0 לטובתך. שים לב, בלטם. יש לך דקה להמשיך את הנמכה לגובה נמוך. אתה לוקח. זהו, נגמרו הטיסות מיון. עוד מעט מסדר טילים, ומישהו פה הולך לעלות על טיל. אבל אני רגוע, אחרי שהכיתי את הנשמה על כל המדריכים פה, נראה לי שחיל האוויר ואני, זה לא ילך בינינו. יאללה, צא מזה, תשתחרר, נו. שוחרר. תגידי מה, אנחנו לא עוברים שנינו בגולני? לא יודע, יש לי הרגשה טובה, אבל אי אפשר לדעת, אתה יודע. כן? טוב, האמת היא שעכשיו חסר להם אם הם לא מעבירים אותי. אם אני עובר ואת לא, אני חותם ויתור. איך זה? דפוק. ואף אחד פה לא עזר, את מבינה? כולם פה זורקים זין. כל אחד שקוע בעולם שלו. חוץ ממך אף אחד לא... כלום. יאללה, איזה לחץ. אתה יודע מתי אני אהיה בלחץ? מתי, אחי? מעל הכור בבגדד. אני הולך להקריא את רשימת האנשים שעברו את מיון הפייפרים. אחר כך אני אקריא את מי שמיועד למגמת נווטים. מי שהשם שלו לא הוקרא בשתי הרשימות לא ימשיך בבית הספר לטיסה, וביום ראשון יתחיל קלירנס. אני רוצה להדגיש שכל מי שיושב פה נמצא מתאים להיות איש צוות אוויר. אבל המערכת חייבת למיין את אלו שהסיכויים שלהם לעשות את זה יותר טוב ובזמן קצר יותר. כל מי שלא ממשיך הלאה, אסור לו להתייחס לזה כאל כישלון אישי. יש עוד הרבה תפקידים מעניינים בחיל האוויר ובחילות אחרים, ואתם פה שייכים לשכבה האיכותית ביותר של הצבא. עברו את מיון הפייפרים. אביצקי יוסי, אדרי שאול, אלמוג תמר, אנגלמן דן, ברזילה יעל, גבע עידו, גלאזה רוי, גרוס מיקי, וייס ענת, כהן קרן, מוסקוביץ' אלי, פוגל שי, פלט גיא, פרנס תום, צור רן, צירלי נודי, קופר אהוד, קרמר מנהילה ושמיר גיל. מגמת נווטים, אלוני אלכסנדרה, דניאל אורי ורותם דקל. שיהיה בהצלחה. מה אתה בוחר? כולה קורס טייס. זה החלום שלי, אתה לא מבין? זה החלום. אתה כועס עליי? אתה כועס עליי, נכון? אני אגיד לך משהו, אני פשוט לא מבינה את זה. הוא נתן לי כאלה הערות בסוף כל טיסה, אני פשוט הייתי בטוחה שאני עפה, אתה מבין? אני מצטערת. אני לא כועס עליי. סליחה רגע. המפקד, אתה יכול לבדוק עם השם שלי ברשימה? יש לי הרגשה יש לך ברשימה, אדון אנגלמן. תפסיק להקל למדריכים והכל יהיה בסדר. בוא'נה, אני לא מאמין איך העבירו אותך, אחי. כמה הם יכולים להמשיך עם האפליה המתקנת הזאת, הבנתי. תגיד, על מה התערבתם אבא שלך הפעם? למ"ק זה לימודי קרקע. מה שאתם לומדים, חודש. מה זה אומר? אתם לומדים מטאורולוגיה, נווטות. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. I spread my wings and fly away. I believe
מישהו רוצה כובע ב'? אחת נעליים אולי? אני אקבל בשריון. שמיכת צמר. גיא, השמיכה שלך קרועה, לא? כן, אני יכול להחליף אותה באפסנאות אבל. שטויות כך, אני מזדכה עליה. תוסיף לי 2 נקודות בסוציומטרי הבא. אלכס, אני לא חושבת עכשיו בצורה צלולה, אוקיי? אין כאן שום דילמה. אין כאן שום דילמה, נכון? כולם מגיעים לכאן כדי להיות טייסי קרב, ופתאום לעבור למושב אחורי זה נראה לך פחות כבוד. אני באתי לכאן להיות טייסת ואני לא מתכוונת להסתפק בפחות, את מבינה אותי? אל תהיי פסיכית, אוקיי? אל תעשי את זה. סך הכל נסגרה לך אופציה אחת. זה אומר שיש לך הזדמנות לעשות דברים אחרים, את יכולה להיות נווטת, ואת יודעת מה זה אומר? זה אומר לטוס כל יום ולהפעיל מערכות נשק ולעשות דברים שאשכרה מאתגרים אותך, ואת יכולה להיות מדהימה בהם. הדבר האחרון שצריכה עכשיו זה להיכנס לסרטים של להיות מספר 2 ושל יכולתי להיות טייסת, כל השטויות האלה. ודבר שאת חייבת לזכור זה שלא העיפו אותך מהקורס, אוקיי? לא הדיחו אותך, את כאן. את כאן ורוצים אותך כאן ואני רוצה שתישארי כאן. היית נשארת? מה? את היית נשארת פה. אני לא אזיין לך את השכל, זו החלטה קשה, אבל אני חושבת שכן, אני הייתי נשארת. באמת.